האם הדעה הסוברת שבבית המקדש השלישי, שבית המקדש השלישי לא יהיו קורבנות, היא דעה לגיטימית, או שזה כפירה לומר זאת? הרי א', כתוב שלעתיד לבוא הקורבנות בטלים, וכתוב גם שלעתיד לבוא יבוא משיח שיבנה בית המקדש. ב', יש דברי הרמב״ם הידועים שקורבנות ניתנו כנגד יצר הרע של עבודה זרה, או שיתוקן העניין, לא יידרשו קורבנות. וגם בלי הרמב״ם, זו סברה לוגית פשוטה, שבזמן העת העתיקה היו קורבנות בכל מקום, אצל אומות העולם, וגם היה לכל אחד בהמות. אך כיום שהמצב שונה בתכלית, לא מסתבר לומר שנמשיך קורבנות כימי קדם. זאת אומרת, יש שתי שאלות. א', שמשמע מדברי רבותינו שלעתיד לבוא לא יהיו קורבנות, ב', שזה לא דבר הגיוני בימינו. לגבי השאלה הראשונה, הרי הרמב״ם בעצמו אומר, הוא לא אומר שהמשיח יבנה בית המקדש, אלא שיתחדשו הקורבנות. בהלכות מלכים פרק י"א הלכה א', כל משפטי התורה חוזרים, מקריבים קורבנות. אבל יש מאמר חז"ל, קורבנות בטלים לעתיד לבוא. ומצד שני הרמב״ם אומר שקורבנות זה כדי לסלק עבודה זרה. כמה שאנשים ממילא עובדי עבודה זרה יקריבו קורבנות, אז עדיף להקריב קורבנות בשבילנו. אבל הרמב״ם במורה נבוכים לא אמר באף מקום שלעתיד לבוא לא יהיו קורבנות. עכשיו, כולם יודעים שהרמב״ם במורה נבוכים הוא מביא טעמים שידברו אל ליבם של אנשים אליהם הוא פנה. דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, דור דור והסברה. יש 70 פנים לתורה, ולא כל פן מתאים לכל אחד. התורה היא נצחית, לא השתנתה ולא תשתנה. אבל ההסברים, המשלים, ההסברות, הם משתנים מאדם לאדם. האנשים שאדם, הרמב״ם פונה במורה נבוכים, שהם יהודים מראי שמיים משכילים, מלא השכלה אריסטוטלית, זה מה שמדבר אל ליבם. אפשר לדבר כל אחד בשפה שלו. כמובן דברי אמת, אבל השפה שלו, שפה זה לא רק שהוא כתב מורה נבוכים בערבית, אלא גם הוא כתב מורה נבוכים במושגים ואמונות של אנשים באותו הזמן. ואם אתה רוצה היום להסביר משהו בתורה, אתה צריך לדעת
מה הולך בראש של האנשים. כבואר בסוף המאמר, דרישת השם אשר בעקבי הצון. אתה צריך להכיר את הדעות שמצטובבות בראשם של האנשים אשר בדור שלך. אחרת, אתה מדבר טורקית לאיטלקית. והנה, לפעמים, אור החיים הקדוש, ויש לומר, ויש לומר, ויש לומר, שטף של פירושים, בשביל אנשים שונים. באשר לאמירה, שזה לא שייך, זה לא מודרני, זה לא לוגי. הכוונה, שזה לא לוגי, על פי הלוגיקה שלנו. אבל הלוגיקה שלנו, היא לא חובקת את הכל. מעט מאוד, אומר הרמב״ם, במורה נבוכים, ג' ממדלת כנראה, באזור של ממדלת, שכמו שאנחנו מבינים מעט מאוד ממעשה השם, כלומר פיזיקה, כימיה, אסטרונומיה וכו', אנחנו גם מבינים מעט מהוראות השם יתברך. המעט שאנחנו מבינים הוא יקר, מאוד מאוד, גם במדע וגם בתורה. אבל צריך להיות קצת ענב, קצת שכל, קצת ענבה, לדעת שאנחנו לא מבינים את הכל. והרמב״ם במורה נבוכים אומר, אני אסביר לך מה שאני יכול, אבל אנחנו לא מבינים הכל. אפשר לקבל רמב״ם ספר העבודה. הרמב״ם מתייחס בסוף ספר העבודה למושגים ידועים. תודה רבה. כולם מכירים. חוקים ומשפטים. משפטים שאפשר לשפוט על פי השכל שלנו, וחוקים שמתרוממים מעל השכל שלנו. סיום ספר העבודה. ראוי לאדם להתבונן במשפטי התורה הקדושה. להתבונן במשפטים, להבין, להעמיק, ולדע סוף עניינם כפי כוחו. ודבר שלא ימצא לו טעם, ולא ידע לו עילה, אל יהי קל בעיניו, ואל יהרוס לעלות אל השם, פן יפרוץ בו, ולא תהיה מחשבתו בו, כמחשבתו בשאר דברי החול. דברי החול, יש הוכחה, יש, אין הוכחה, אין. אבל פה, זה לא חול. בואו ראה. כמה החמירה התורה במעילה, ומה, זה סיום הלכות מעילה, ומה עם עצים ובנים ואפר ואפר, כיוון שנקרא שם אדון העולם עליהם בדברים, כלומר דיבורים בלבד, נתקדשו וכל הנוהג בהם מנהג חול, מעל בשם, ואפילו היה שוגג צריך כפרה, קל וחומר למצוות, שחקק לנו הקדוש ברוך הוא, שלאיבת אדם בהן, מפני שלא ידע טעמן, ולא יחפה דברים אשר לא כן על השם ולא יחשוב בהם מחשבתו בדברי החול. הרי נאמר בתורה, ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל משפטיי ועשיתם אותם. אמרו חכמים, ניתן שמירה ועשייה לחוקים כמשפטים. ועשייה ידועה, מי שיעשה החוקים והחוקים, והשמירה שיזהר בהם, ולא ידמה שהם פחותים מן המשפטים. והמשפטים הם המצוות שטעמן גלוי, וטובת עשייתם בעולם הזה ידוע, כגון איסור גזל, שפיכות דמים, כיבוד אביהם. והחוקים הם המצוות
שאין טעמן ידוע. אמרו חכמים, חוקים שחקקתי לך, ואין לך רשות להרהר בהם, ויצרו של אדם נוקפו בהן, ואומות העולם משיבים עליהם, קודם כל ניסור בשר חזיר ובשר בחלב, וגלה רופה ופרה אדומה וסירה משתלר. וכמה היה דוד המלך מצטער מן המינים והגויים שהיו משיבים על החוקים, וכל זמן שהיו רוטפים אותו בתשובות השקר שעורכים לפי קוצר דעת האדם, היה מוסיף דביקה בתורה, שנאמר, תפלו עליי שקר זידים, אני בכל לב אצור פיקודיך. ונאמר שם בעניין כל מצוותיך אמונה, שקר רדפוני עוזריני. וכל הקורבנות כולן, מכלל חוקים הן. לפיכך אמרו חכמים, שאף על עבודת הקורבנות העולם עומד. העולם עומד על הקורבנות. הקושיה בגמרא, אם העולם עומד על הקורבנות, ועכשיו אין קורבנות, אז מה על העולם עומד? קושיה, בגמרא. והרמב״ם אגב כתב ספר העבודה, קורבנות, וספר קורבנות, שני ספרים הוא כתב, מתוך 14. אם כן הקורבנות, אינם בטילים לעתיד לבוא. והעולם עומד על הקורבנות. אנחנו לא מבינים איך. נכון. תוסיף לרשימה של הדברים שאתה לא מבין. גם זה אתה לא מבין. מה זה קורבנות? הגויים עבדו קורבנות, עשו קורבנות, אז מה הם עשו קורבנות? לא כל דבר שהגויים עשו זה לא טוב. זה לא טוב שיקריבו קורבנות לעבודה זרה. אבל מי אמר זה לא טוב שיקריבו קורבנות? וגם לפני הגויים, האדם הראשון, אומרים חז"ל, הקריב קורבן. וקין והבל, כתוב בפירוש, שהקריבו קורבן. ונוח, הקריב קורבן. מה זה קשור לגויים? ומה שלכל גוי הייתה בהמה, אז יש חנות, תקנה בהמה. זה הבעיה. אנשים אוכלים בשר, היום, ולא לכל אחד יש בהמה. אז תגיד, לא, עכשיו לא לאכול בשר, כי לא לכל אחד יש בהמה. אז יש חנות, אפשר לקנות, מה זה קשור? יש לו, אין לו בהמה. אני גם לא יודע אם לכל אחד היה בהמה. קין, אלו בהמות. קין היו לו הבל ובהמות, קין היה לו חקלאות. אנחנו לא יודעים אם כל אחד היו לו בהמות, אבל זה לא משנה. אפשר לקנות בחנות. הרי אתה לא חייב להקריב כל יום, אדם פרטי. בלי על הרגל, קורבן חטאת. זה לא כל הזמן, הוא צריך דיר על יד הבית. ומה שכתוב שקורבנות בטילים לעתיד לבוא. נכון. אבל צריך לדעת. כמו שכותב הרב קוק באיגרת אחת לרב אלכסנדרו, שאמר לו שכיוון שמצוות בטלות לעתיד לבוא, ועכשיו זה לעתיד לבוא, מצוות בטלות. אומר לו הרב קוק, לעתיד לבוא, אבל יש גם מאמר מצוות לא בטלות לעתיד לבוא. סתירה. לא סתירה. על עתיד לבוא הוא כל כך גדול, אפשר להכניס כל הדעות בשביל. אז יש לעתיד לבוא קרוב. לא יודע מה זה קרוב. אם זה אלפי שנים או עשרות אלפי שנים. עתיד לבוא ראשון, שמקריבים קורבנות. יש לעתיד לבוא יותר רחוב, שלא מקריבים קורבנות. יש הרבה לעתיד לבוא. יש לעתיד לבוא על בני כדור הארץ, יש לעתיד לבוא בשמיים, יש לעתיד לבוא עם גוף, יש לעתיד לבוא בלי גוף.
הרבה לעתיד לבוא יש. מיליונים לעתיד לבוא. אז לעתיד, יש לעתיד לבוא שקורבנות בטילים חוץ מקורבן תודה. למה קורבן תודה לא? הרי זה בעבוד הזרה, ולא כל אחד יש לו בהימות. אתה רואה שקורבן תודה נשאר. יש שמסבירים, חוץ מקורבן תודה, כי כל הקורבנות יהיו קורבן תודה. כך הרב קוק כותב מקום אחד. אפשר, יש צדדים שונים בקורבנות, אבל עתיד לבוא, תתרומם, ההודעה של האדם, כל הקורבנות יהיו קורבן תודה. המניע יהיה קורבן תודה. וערבה להשם ינחת יהודה בירושלים, כי מעולם הרשנים קנוניות. ושאומרים קורבן תודה, זה לא בהמה, זה מנחה. מנחה זה מן הצומח. אתה רואה? יהיה קורבן מן הצומח. יכול להיות. זה לעתיד לבוא יותר רחוק מאשר העתיד לבוא שלנו. אגב, השלה אמר, תפילה בלי כוונה, זה גוף בלי נשמה. הוא צודק. אבל מה יעשו היהודים הפשוטים שמתפללים בלי כוונה? ואפילו התוספות מביא ירושלמי שצריך להחזיק תודה, תודה, לראש, שכשמגיע למודים הוא קורא אוטומטית. כלומר, לפעמים גם גדולי עולם פחה להם לרגע הכוונה. אבל הוא אומר, זה כמו גוף בלי נשמה. אומר הגר"א, גם גוף בלי נשמה זה שווה. גוף בלי נשמה זה קורבן מן הצומח, גוף עם נשמה זה קורבן מן החי. תפילה בלי כוונה זה מנחה, תפילה עם כוונה זה זבחים. אבל זה שווה. וערבה לשם, מנחת יהודה וירושלים, כי מעולם שנים קדמוניות, הסביר, לא זוכר מי, רבינו הרב ציודה, יש יהודים, הם בונים את הארץ, מוסרים את הנפש של הארץ, אבל הם לא עושים את זה לשמה. הם לא מאמינים כל כך בשם, בתורה, אבל הם מאמינים בעם ישראל, בארץ ישראל, במדינת ישראל. אז הם מקריבים גם את נפשם. בשביל ארץ ישראל, כמו קורבן מנחה, לא כמו זבחים. אז יש, אומרים, זה לא שווה. לא, וערבה לשם. מנחת יהודה וירושלים, כי מעולם הרשנים קנויות, אף על פי שזה בדרגת מנחה, וזה לא בדרגת זבח, זה ערב לקדוש ברוך. למה צריך להקריב קורבנות? הרמב"ן שפך סוללה על הרמב"ם. ועוד גדולי עולם, הרמב"ן בהתחלת ספר ויקרא, שקורבן זה להתקרב לשם. אדם, יש תשוקה פנימית לתת לשם, להקריב לשם מה שהוא יכול. הוא אפילו רוצה להקריב את עצמו, אבל הקדוש ברוך הוא לא ביקש. אם כל אחד יקריב את עצמו לא יישאר אף אחד. אז הוא מקריב בהמה, ערפה לתואר, ובמחשבתו הוא חושב שהוא הבהמה. כמו עקדת יצחק, העיל תחת בנו, שם בעולת ראייה. כל מלאכה שעשה אברהם אבינו עם העיל, הוא אמר, יהי רצון שיהיה בני, כאילו זה בני, כאילו זה בני, כאילו זה בני. בדמיון זה היה בנו.
בעלי חיים הם קרובים לאדם, הם חיים. אז אדם מקריב את הבהמה, הוא רואה את עצמו במקום הבהמה. רק הקדוש ברוך הוא קיבל במקום האדם, במקום יצחק אבינו, עין. זה תשוקה פנימית עצומה. אומר הריטב"א בספר הזיכרון שלו, בואו תראה את הקושיות נגד מורנו ורבנו. האדם יש לו תשוקה פנימית להקריב קורבנות. שפנימית, עליונה, נשגבה. אם אתה לא נותן לו להקריב קורבנות, הוא יקריב לעבודה זרה. הפוך. לא שהקורבנות זה דבר חסר טעם להציל מעבודה זרה. אלא עבודת הקורבנות זה באמת מה שצריך. ועבודה זרה זה כשל. נכון, אומר הרמב״ם, הוא צודק. אם לא תקריב קורבנות אמיתיים לשם, אתה תיפול בכשל. יש לזה מקור במדרש אחד ששכחתי, שהקורבנות קדמו לכל זה. אבל כמובן, אמרתי, אנחנו לא מבינים למה לאדם יש תשוקה כזאת. ואמרנו, חוקים, קצת מבינים, קצת פירור. גם את מקדש אנחנו לא מבינים. גם שטנז, גם כל הרשימה שהרמב"ם מביא. אנחנו לא מבינים. השכל הרציונלי הוא חשוב, מאוד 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 מאוד, אבל הוא תלמיד קטן של השכל הרזי. השכל הרזי הוא לאין ערוך יותר עמוק מהשכל הרציונלי. אז כל מה שאפשר בשכל רציונלי צריך. מה שאי אפשר צריך לזכור. שיש גבוה מעל גבוה השומר. כן, אני רוצה לשאול. אין אפשר לתרץ שמה שחזר אומרים שהקורבנות בטלים לעתיד לבוא, הם בטלים כפי מה שאנחנו מכירים, כמו הקורבנות של בהמות, אבל התקיימו בצורה אחרת, כמו שאמרנו זה בפרקסי הראייה, שיקריבו קורבנות צמחיים וכל הדברים. נזכרתי עכשיו, קורבן מנחה. מנחה, זה צמחי. אבל זה, אמרתי, זה לעתיד לבוא. יותר רחוק. למה זה ישתנה? שינוי מציאות. זה לא שהתורה משתנה, המציאות משתנה. זה נכון. המציאות ישתנה שהמלאכות יותר גבוהה? לא חייב להיות. אלא העילוי שיהיה בקורבנות, בזבחים, אותו עילוי יהיה במנחות. הרי הוא מביא הרב קוק, במאמר חזון הצמחונות ושלום, שעל פי רזי תורה, בזה שאדם אוכל בהמות, הוא מעלה את הניצוצות של קדושה, הגנוזים בבהמות. אז אם לעתיד לבוא, יש חזון של צמחונות, איך נעלה את הניצוצות הגנוזים? הוא מקשה, הוא מתרץ. אל תדאג, לקדוש ברוך הוא יש עוד פתרונים. אז הקדוש ברוך הוא יכול להכניס בתוך הצומח את העילויים שיש בחי. לפעמים אומר אריזל, אדם אוכל, נכון, כי הניצוצות שבצומח הן יותר נפולים. אז אם הוא מעלה אותם, הוא ממילא מעלה את הניצוצות שבחיים. אומר אריזה, לפעמים אדם אוכל ירק והוא לא נקי לגמרי, קצת אדמה.
הוא מעלה את הניצוצות שבחי, שבדומם. עוד יותר עילוי. אמנם זה טעות, כי הוא לא ניקה, אבל ככה יוצא. אנחנו לא יודעים רזי תורה. הקדוש ברוך הוא פתרוני. הקיצור, זו שאלה ישנה. לא כל כך. אין רוב, 800 שנה. ומאז כבר הספיקו לברר את הדברים. עד תום. כולל רבינו אברהם בן הרמב״ם, שכתב ספר שלם להגן על מורה נבוכים, שנקרא מלחמות השם, ואומר וכי לאבי הרב זיכרונו לברכה, היה רק הסבר אחד, היה רק טעם אחד לאבי זיכרונו לברכה. טוב, עד כאן.